שורשים לצמיחה מחודשת. פודקאסט על שיקום, קוגניציה והתפתחות, שמיועד לאנשים בתהליכי שיקום, טיפול ושינוי. אני ענבר מור, מרפאה בעיסוק בשיקום נוירולוגי וקוגניטיבי, ובפודקאסט הזה נדבר על תהליכים. על התהליך שבשיקום, על התהליך שבתהליכים בכלל, על המוח המופלא שלנו שיודע להשתנות בהתאם למה שנדרוש ממנו. על מה קורה במוח בתהליכי שיקום ושינוי, על שיטות טיפול, ועל מה עוזר לנו להתמיד בתהליך ללא קשר למוטיבציה הרגעית. נדבר על הרגלים, על שגרות, על איך הזהות שלנו משפיעה על העיסוקים שלנו, ועל איך העיסוקים שלנו משפיעים על הזהות. איך שינויים קטנים ועקביים יכולים לייצר שינוי גדול ומשמעותי בחיים שלנו. כי בסוף, בשיקום, בשינוי, בחיים, בתהליכים, אנחנו לא יודעים לאן נגיע, אבל יש לנו את הדרך. ואת הדרך אפשר לשנות כל הזמן. ואם נבחר בדרך מטיבה מספיק, נוכל להמשיך ולהתקדם לכיוון המטרות שלנו צעד אחרי צעד. השקעה בהתמדה מובילה לצמיחה. התמדה. אף פעם לא להפסיק לנסות. אנחנו לא יודעים מתי נעבור את הסף, ממנו נתחיל לראות שינוי ותוצאות. לפעמים זה יהיה נראה כאילו שום דבר לא קורה, אנחנו משקיעים ולא רואים תוצאות, אבל לא ככה הדברים. מתחת לפני השטח, דברים מתחילים להשתנות, עם כל תנועה שאנחנו עושים. גם לפני שאנחנו יכולים להרגיש את השינוי בפועל. הבעיה היא שזה לא פשוט. לא פשוט להתמיד בדברים שקשים עבורנו, בטח ובטח כשאנחנו לא מרגישים בשינוי. הבעיה הגדולה עוד יותר היא, שלעיתים אנחנו נתפתה להפסיק. לפעמים נתפתה להפסיק לנסות, ולפעמים אנחנו נרים ידיים ממש רגע לפני שהגענו. הרגע של השינוי, התוצאה, יישאר מתחת לפני השטח, ואנחנו נמשיך את החיים בתחושה שמה שלא נעשה זה לא יצליח. שהשינוי לא אפשרי. אבל אם רק היינו סומכים על התהליך עוד קצת, ממשיכים עוד קצת. אם לא ננסה, בטוח לא נצליח. אם ננסה, אולי נגלה שזה אפשרי. אם נתמיד מספיק, אם נמשיך מספיק. כשאנחנו היינו קטנים והלכנו לים, אהבנו לחפור בורות כאלו בחול, די קרוב למים, עד שהיינו מגיעים לעומק מספק, שבו המים מתחילים לנבוע, והייתה מתמלאת מין בריכה כזאת ליד הים. זה היה רגע מאושר כזה, מספק. היינו צריכים לבחור מין מיקום מדויק, לא קרוב מדי לקו המים, כי יכל להגיע גל גדול ולהרוס את כל העבודה. זה היה מין קל מדי, מין צ'יט כזה, פתרון קסם. גל שממלא את הבריכה, זה לא עברנו את הדרך, רק הגענו לתוצאה, זה לא היה מספק מספיק. אז היינו צריכים לבחור מיקום שהגלים לא מגיעים אליו, מצד שני קרוב מספיק לקו המים, כדי שבאמת נוכל להגיע לנביאה, מתוך הבור. ואם היינו בוחרים רחוק מדי, כנראה שלא היינו מגיעים לזה בביקור סטנדרטי בים כילד. החפירה הייתה לוקחת זמן, זה היה מאמץ. ולאורך הזמן הדרך די דומה. אתה משקיע, מתאמץ, מזיע ורק חול. ממשיך, חופר, מתאמץ וחול וחול וחול. ובסופו של דבר מגיע רגע שבו חפירה אחת נוספת והמים מתחילים לנבוע. שינוי, תוצאה, התרגשות, חפירה אחת. אבל זאת לא החפירה הזאת שיצרה את השינוי, נכון? זה בעיקר כל אלה שקדמו לה. אי אפשר להגיד שהנביאה של המים, שההצלחה הזאת, שההגשמה הזאת, היא הגיעה מחפירה אחת שבה נבעו המים מהחול, נכון? זה סך כל המאמץ שעשינו לפני כן, שהצטבר לכדי הסף חפירה הזאת, שבה נוצר השינוי. מדי פעם אתה יכול להגיע לים, ולראות החמצות, הרמות ידיים, נקודות שבירה בתהליך, משבר האמון בדרך,
בורות חפורים ועמוקים, אבל ריקים ממים. אפילו הם היו ממוקמים נכון, אבל משהו עצר, לפני שהגענו, לפני שהם הגיעו. אתה יכול להסתכל על הבור, וברור לך שאם אותו הילד היה יודע שהוא בדרך הנכונה, שזה עניין של עוד חפירה 1, 2, 20, והמים נובים, הוא בטח לא היה מוותר בשלב הזה. אולי הוא היה צריך כבר ללכת הביתה, אולי מישהו החליט עבורו שזה הזמן לוותר. לפעמים זה קשה לסמוך על התהליך, במיוחד לאורך זמן. במיוחד אם התוצאות לא ברורות בדרך, אבל ההתמדה היא זאת שתיצור את השינוי. המאמץ הקבוע, המתמשך. פתאום בדיעבד אנחנו יכולים לראות שפחות כואב, יותר תנועה, פחות טעויות, יותר מיקוד, פחות עזרה, יותר תפקוד, יותר רגוע, נינוח, יותר טוב, יותר מלא, שלם, אמיתי. רוב השינויים הגדולים לא מתרחשים ברגע אחד. שינויים גדולים קורים בשגרה שמובילה אל רגע, שבו אנחנו עוברים סף מסוים והשינוי נובע. ומשם שגרה שמטפחת ומתחזקת אותו ומחזקת אותו. השגרה, היום-יום, שם מתרחש השינוי. בדברים הקטנים שמצטברים, בעוד חפירה בחול ועוד חפירה בחול ועוד חפירה בחול. דמיינו לכם שני קווים מקבילים. מתקדמים לאותו הכיוון. יגיעו לאותו המקום. עכשיו קחו את אחד מהם והטו אותו בסטייה של 1% הצידה. בהתחלה הם יראו כמעט מקבילים. אבל ככל שנתרחק מנקודת ההתחלה, ככל שנתקדם, ההבדל בין שני הקווים, לאן שהם יגיעו, הסטייה ביניהם, הפער ביניהם, יהיו משמעותיים יותר ויותר. סטייה של מעלה אחת, בנתיב של מטוס, היציאה תהיה די דומה, נכון? שני מטוסים שיהיו בסטייה של מעלה אחת. בתחילת הדרך כמעט ינועו במקביל. אבל אחרי, לא יודעת, עשרות, מאות קילומטרים, יגיעו ליעד שונה לגמרי. למרות שהשינוי הוא מזערי. לנסות לשלב בשגרה, ביום-יום, שינויים קטנים. סטייה של 1% לכיוון המטרות שלנו. בהתחלה, כנראה שכמעט ולא נבחין בהבדל. אבל לאורך זמן, אם נמשיך, אם נסמוך על התהליך, גם כשאנחנו לא רואים את השינוי, נוכל להגיע ליעד אחר לחלוטין מזה שהיינו מוכוונים אליו בהתחלה. נוכל להתקדם לכיוון המטרות שלנו. שינויים קטנים, החלטות קטנות. עוד קצת למידה, עוד קצת מאמץ, עוד קצת אימון, עוד חזרה, עוד חלק מתפקוד. עוד יציאה קטנה מהמקום הנוח, הטבעי, הרגיל. עוד קצת לחשוף מעצמנו, עוד כנות. עוד קצת התעקשות דווקא על הדברים שקשים לנו. דווקא על הדברים שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות, והם לא קלים. רק ככה נוכל להגיע לנקודה. לעבור את הסף, לנבוע, ולדעת שהשינוי לא קרה מהחפירה האחרונה שבה נבעו המים, אלא נשען על כל המאמץ שקדם לה. על השגרה, על היום-יום. הגוף שלנו הוא מכונה יעילה להפליא. חסכונית מאוד באנרגיה. אבל הגוף שלנו הוא מכונה יעילה להפליא לטוב ולרע. מה שנדרוש ממנו, בהדרגה הוא יסתגל לתת. יתחזק, ישתפר, יתפתח, עד שהוא יעמוד בדרישות של היום-יום שלנו. בדרישות של התפקוד, של הכוח, של הסיבולת, של התפקוד הקוגניטיבי. וזה אינסופי. תמיד אפשר להשתפר, תמיד אפשר להתחזק, ללמוד. אבל זה דורש מאמץ, קבוע. וזה דורש דירוג מתאים. להיות בדיוק בנקודה הזאת שקצת מאתגרת אותי, אבל אני יכול לשאת אותה. וכשמתחיל להיות לנו קו, זה סימן שאנחנו צריכים קצת להגדיל את הדרישה. והגוף יסתגל בהתאמה. מהצד השני,
אם אנחנו נדרוש פחות מהגוף שלנו, הוא לא יבזבז אנרגיה בלשמור על יכולות שלא נדרשות ממנו, פיזיות, קוגניטיביות. הוא יוריד משאבים ממה שלא נדרש ממנו ביום יום, ויסתגל בהדרגה למטה. פחות. ייחלש, יתעייף. ואז הבעיה היא שכשיופיע צורך להגדיל בחזרה את הדרישה, הוא כבר לא יוכל לאפשר את זה. זה יהיה מאמץ גדול מדי בשבילו בשלב הזה. והוא לא בהכרח יוכל לתת לנו את מה שאנחנו צריכים, הגוף, המוח, התפקוד, אם לא נדרוש ממנו את זה באופן קבוע. מדובר במין מעגל שמזין את עצמו. ככל שאנחנו נעשה פחות, הגוף ייחלש וייתן פחות. ואז בהדרגה נצליח לעשות פחות, ונעשה עוד פחות ופחות ופחות. מהצד השני, ככל שנעשה יותר, הגוף יתחזק וייתן יותר, יסתגל למעלה. וככה בהדרגה אנחנו נצליח לעשות יותר ונוכל לעשות עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. אז איזה צד של המעגל אנחנו בוחרים? השיקום שזור בשגרות והרגלים שלנו. לא לוותר לגוף, לא לוותר למוח. לדרוש מהם כמה שניתן ועוד קצת, בהדרגה. לבחור במעגל הנכון, המטיב. הגוף, המוח, הם יסתגלו בהתאם. איזה שינויים קטנים אתם יכולים להוסיף לשגרה היומית שלכם, ליום יום, שבחלוף הזמן יצטברו לכדי שינוי גדול. מה מעכב אתכם? ותוכלו לצמצם קצת ממנו. מה מקדם אתכם? ותוכלו להעלות ממנו בקצת. את המינון, את התדירות, את המשך. נסו לבחור שינויים קטנים שתוכלו להתמיד בהם ולא לעצור. כי מי יודע, אולי מהפעם הבאה יתחילו לנבוע המים. אולי אתם כבר על סף השינוי. להמשיך להתקדם בדרך ולסמוך על התהליך, גם אם אנחנו לא בדיוק יודעים איך, מתי ולאן נוכל להגיע.